שלום לכולם. אני דוקטור שרה נפתלי, ראש בית הספר להנדסה רפואית. במפגש הקרוב אסביר לכם על בית הספר להנדסה רפואית ועל תוכנית הלימודים. אז מהי הנדסה רפואית? הנדסה רפואית היא שימוש בעקרונות ובידע מתחומי ההנדסה השונים למציאת פתרונות טכנולוגיים מתקדמים ולצרכים רפואיים. בעצם, מהנדסים רפואיים הם מהנדסים מצילי חיים. הם שותפים לפיתוח, תכנון, ייצור ושיווק של מכשור חדיש ומתקדם לצורך מניעה, אבחון וטיפול במחלות, כמו גם לצורך שיקום ושיפור איכות של חולים. דוגמאות לפיתוחים וטכנולוגיות רפואיות הם למשל סטנטים לפתיחת סתימות בעורקים, פרוטזות, MRI, אולטרסאונד אבחוני וטיפולי ועוד. הנדסה רפואית כוללת פיתוח אלגוריתמים לעיבוד תמונות ואותות פיזיולוגיים, למשל EKG, אותות נשימה ועוד, תכנון ופיתוח של ניסויים קליניים, הרי לא ניתן לקבל אישור לתרופה, לחיסון או למכשור רפואי ללא רגולציה ותקינה, כדוגמת השלבים השונים שעברו חיסוני קורונה עד לאישור השימוש בהם. ניתוח מערכות מידע רפואיות הן היכולת לנתח את המידע הרב מהמדדים הנצברים מהמטופלים ברמה האישית וברמה המערכתית, המאפשרת אין מתן מענה מדויק למטופל ספציפי ואין יכולות הערכות גם ברמה הנרחבת. ולכן מהנדסים רפואיים חייבים להיות בעלי ראייה מערכתית רחבה ומעמיקה הכוללת שילוב של שלושה תחומי ידע. מדעי יסוד, שמתמטיקה, פיזיקה וכימיה, שהם גם הבסיס לתחום ההנדסה המכנית, אלקטרוניקה, תוכנה והנדסה קלינית, וכמובן בסיס למדעי הביולוגיה והפיזיולוגיה. לבית הספר להנדסה רפואית יש מעבדות מתקדמות, הסגל מוביל מחקרים בתחום וניתן להשתלב כעוזרי מחקר. במסגרת הלימודים מתקיימים סיורים בתעשייה ובמרכזים הרפואיים. כמו כן, ייחודי לאפקה זה לימודי ההנדסה הקלינית, הנחוצים כאמור בכל שלבי הפיתוח והייצור של הטכנולוגיות רפואיות. בבית הספר להנדסה רפואית באפקה יש שני מסלולי התמחות, מכניקה של מערכות פיזיולוגיות, זה המסלול הקלאסי, בו ההתמקדות היא בהיבט המכני, בשילוב של טכנולוגיות ומערכות פיזיולוגיות ולצרכים רפואיים. מערכות מידע רפואיות הוא מסלול ייחודי לאפקה, זו התמחות עם הנדסת, המשלבת הנדסה רפואית עם הנדסת תוכנה, תוך התמקדות בפיתוח ספריות מידע רפואי ממוחשב, פיתוח של תיק רפואי מתקדם, מערכות תומכות החלטה לרופאים, שימוש בכלים של קריאת מידע רפואי ולמידה חישובית. במקביל לשתי ההתמחויות, ישנה באפקה חטיבה להנדסה קלינית. ניתן לשלב קורסים המקנים כלים לעסוק בהובלת מוצר, משלב היזמות ועד הכנסתו לשוק. הנדסה רפואית ומדעי המחשב היא תוכנית חדשה וייחודית לאפקה, אשר החלה השנה ומאפשרת לימודי הנדסה רפואית עם מדעי המחשב החל מהשנה הראשונה ללימודים. התוכנית מאפשרת העמקה בתוכנה, אלגוריתמיקה וביג דאטה רפואי הנדרשים בתחום הרפואה הדיגיטלית הנמצא במגמת צמיחה. תחום זה צפוי להיות אחד התחומים החמים והמבוקשים בשוק. זו תוכנית יוקרתית ייחודית עם תנאי קבלה גבוהים. בהנדסה רפואית באפקה היחס אישי במהלך כל שנות הלימוד והקשר ממשיך גם לאחר מכן. הבוגרים ממשיכים להיות בקשר הן בלימודי ההמשך והן בגיוס בוגרים צעירים לחברות בהם הם מועסקים. התעשייה של הטכנולוגיה הרפואית בישראל היא מהמובילות בעולם. השקעה בתחומים אלו עולה בשנים האחרונות ואף תפסה תאוצה בתקופה זו של משבר עולמי בתחום הבריאות. זה שוק יציב וחזק אשר נמצא בעלייה מתמדת ללא תנודות והצורך במהנדסים ניכר ואף יגדל. בנוסף, במרכזים הרפואיים הגדולים ישנם מרכזי פיתוח בהם משתלבים בוגרים וכמו כן ממשיכים ללימודים לתארים מתקדמים. אלו רק מעט מהדוגמאות של חברות בהם השתלבו בוגרי הנדסה רפואית באפקה. הלמידה באפקה משלבת העמקה בתחומי הידע השונים עם כישורים חיוניים נוספים כגון עבודה בצוותים, לימוד עצמי, חשיבה ביקורתית ויצירתיות המאפיינים את תעשיית הפיתוחים החדשניים בתחום ההנדסה הרפואית. תודה על ההקשבה ונעבור כעת לשאלות שלכם, תוכלו להפנות אותן אלינו בצ'אט.
שלום לכולם, אני עידו, ונמצאת איתי דוקטור שרה נפתלי, ראש בית הספר להנדסה רפואית, שתוכל לענות על השאלות שלכם בצ'אט. אתם מוזמנים לכתוב אותם כאן כמובן. עד שתתחילו עם השאלות ותכתבו, נתחיל עם תשובות לשאלות נפוצות. אז באמת, שרה, אנחנו כל הזמן שומעים על הנדסה רפואית והנדסה ביו-רפואית. מה בעצם ההבדל ביניהם? הנדסה ביו-רפואית והנדסה רפואית זה שמות מקבילים לאותו תחום, יש מוסדות אקדמיים שונים שנותנים את התואר הזה, כמו שיש מוסדות אקדמיים שנותנים תואר בהנדסה מכנית והנדסת מכונות, וזה עדיין אותו תואר, כך שזה אותו תחום, ובאפקט הזה נקרא הנדסה רפואית. אוקיי, אנחנו רואים באמת בשנתיים האחרונות של הקורונה שהנדסה רפואית היא רלוונטית מתמיד, היא אפילו ממש מצילה חיים, תוכל קצת להתייחס, לפרט על זה? תראו, הנושא הזה שהנדסה רפואית זה הנדסה מצילת חיים, זה באמת התחום המרתק שבהנדסה רפואית. זה היה תמיד. מה שבאמת בולט, וזה התעצם במשך השנים האחרונות בצורה מאוד בולטת. המגפה העולמית באמת הקפיצה את זה והעצימה את זה והוכיחה כמה זה נדרש, כמה נדרש שאפשר יהיה לטפל בחולה בבית או כמה נדרש לפתח לו את הגישה למערכות, כמה נדרש כדאי לדעת להכיר ולזהות מערכות גדולות, ולנסות למצוא תהליכים שקורים בעולם הרחב, ולדעת לתפוס אותם בזמן, אנחנו רואים את זה ממש בימים אלו, כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, וככה זה רק הוכחה לזה שהיינו פה, ואנחנו עוד דרכנו קדימה. אוקיי, אנחנו מקבלים שאלה מעמית. אפשר להגיד שתואר בהנדסה רפואית הוא כמו הנדסה מכנית בשביל מערכות רפואיות? יש לנו מתמחות שנקראת מכניקה של מערכות פיזיולוגיות, וזה אומר שבעצם בכלים של גם הנדסה מכנית, כמו שהסברתי קודם בפתיח, וגם הנדסת חשמל וגם תוכנה וכולי, יש כלים, יש הרבה כלים, אבל באמת יש בזה גם כלים של הנדסה מכנית, בהחלט יש איזה חזק. הם הכלים שאנחנו צריכים בשביל לפתח מערכות הנדסיות מהסוג הזה. יש בהתמחות נוספת שנקראת התמחות של מערכות מידע רפואיות, ושם זה יותר כלים חזקים של תוכנה, של עיבוד ביג דאטה, של למידה חישובית ועוד, וזה הצד היותר שקשור באמת לתוכנה ומערכות מידע, בדומה גם קצת לתעשייה וניהול, למדעי המחשב וכו', אבל בהקשר הזה של רפואית, צריך להבין את זה לעומק, איך זה מתבטא בכלים האלה, הכלים האלה איך הם מתבטאים בעולם של הרפואה, כי זה עולם בפני עצמו. אוקיי, עוד שאלה שאנחנו מקבלים, האם נלמדים חלק מקורסי הליבה לרפואה בתואר? אפשר להגיד שזה קורסי ליבה של רפואה, אבל בהחלט, זה מדעי הרפואה הוא הבסיס, אם אנחנו לא נכיר את מדעי הרפואה, אנחנו לא נכיר ביולוגיה, פיזיולוגיה, פתולוגיה, כל מיני דברים כאלה, ואלה קורסים שזה חלק מהקורסים שאנחנו, שהסטודנטים בתואר לומדים, לא ידעו איך לפתח את המכונות, משאבה ללב זה לא כמו משאבה של חברת מקורות, זה שתי עמדה, המילה משאבה זה נכון, אבל זה בכלל עולם אחר, ואם לא ידע לעשות את זה, זה פשוט לא יעבוד, ולא יתאים, והחולה לא יחיה. אז זה המצב, כן. אוקיי, ובאמת בהמשך לזה, אז יש כאן שאלה, כמה קורסים בביולוגיה ניתנים בתואר? האם המהנדס מקבל ידע רחב מספיק כדי לעבוד עם מערכות הגוף? שוב, אנחנו מקבלים, יש ידע מעמיק, גם בביולוגיה, גם בפיזיולוגיה, מערכות בקרה של גוף האדם, פתולוגיה, יש כמה וכמה קורסים, היה גם מאוד מעמיק, בוגרים, סטודנטים ובוגרים שמגיעים למרכזים הרפואיים ופוגשים רופאים, הם מדברים איתם בגובה העיניים, ומקבלים מהם בעצם את הצרכים ואת הדברים, והם יודעים את הכלים ההנדסים שהם יכולים אחר כך לעסוק איתם, שבהם הם צריכים את הכלים, של המכניקה, של התוכנה, של החשמל, של הבודדות וכו', וזה החוזקה שלהם. אוקיי, עוד שתי שאלות שאנחנו מקבלים, זה האם יש ביקוש בשוק למהנדסים רפואיים וגם לגבי טווחי שכר?
האמת היא שלגבי ספרי שכר העדי, באופן אישי לא כל כך מתמצאת, אז אני מניחה שאולי קצת את זה ביועצים יוכלו יותר לכוון אתכם. גם על כס קריירה זה... אגב, אבל בואו נתכנס לביקוש ולמגמות שיש בשוק. אז המגמות בשוק הן מדהימות. קודם כל, ישראל היא בעצם סוג של מעצמה בתחום של מכשור רפואי וביוטק. זאת אומרת, אנחנו, אין בעצם מכשור או פיתוח רפואי בעולם, שלא לקח איזשהו ברכיב או איזשהו חלק בישראל. ישראל היא מקור הידע, ולכן אנחנו, הידע הזה והצורך במהנדסים הוא עצום, והוא מתפתח וגדל עדיין. זאת אומרת, וכמובן שכמו שתיארת קודם, הפכת ההצעה של הקורונה הגבירה את זה, כך שהביקוש הוא גדול, הבוגרים משתלבים בחברות מדהימות, וכיוון שיש לנו כבר בוגרים במשך מספר רב של שנים, וגם בוגר אחד מהם לדוגמה היה בפאנל קודם, ואתם תוכלו לפגוש אותו בשיח בהמשך, הם גם מגייסים את הבוגרים של רפואית, מכיוון שהבוגרים של רפואית הם ממש מתאימים לצרכים של השוק. אוקיי, עוד שאלה מאופיר, כדי להשתלב בתחום הטכנולוגיה הרפואית, צריך בהכרח ללמוד את ההנדסה הרפואית, או שאפשר גם ללמוד הנדסת חשמל בשביל זה? שוב, אפשר מודע לעשות חשמל, ואז אפשר לעשות בכל מיני תחומים שמתאים לחשמל. כדי להבין, כמו שתיארתי קודם, מהנדס חשמל יעבוד בהמון תחומים שקשורים לחשמל, כמו בתקשורת, כמו בחברת חשמל, ויש המון תחומים, וכדי להבין, הוא צריך ללמוד עוד פעם את הנושא של הנדסה רפואית, אחרת הוא לא יוכל להתעסק בפיתוח של זה. יכול להיות שהוא יוכל ללמד את עצמו ולעשות את זה כמו כל תחום, זאת אומרת, כל אחד יכול ללמד את עצמו לעשות הרבה דברים, אבל החברות היום מבינות שמה שהבוגר של הנדסה רפואית באפקה מגיע עם הידע, עוד לא צריכים להשקיע בללמד אותו דברים נוספים. הוא כבר צולל לתוך ואין זמן. הדברים מאוד מאוד מהירים. וההבנה הזאת של מה זה בעצם, מה צריכים, עיבוד אותות, של המוח, והעיבוד אותות של הלב, והעיבוד אותות של הנשימה, זה לא אותות שנמצאים במקומות אחרים, זה דבר אחר לגמרי. צריך להבין את זה לעומק. לכן, ליתרון של להיות מהנדס רפואי בשוק הוא אדיר. עוד שאלה שמגיעה אפילו קצת בהמשך לדברים שלך, קנסר, זה האם זה שנוגעים קצת בכל נושא מקשה על מציאת עבודה? קודם כל זה לא נוגעים קצת, נוגעים לעומק. נוגעים לעומק ומעמיקים במקום שצריך, זאת אומרת, אם לומדים מכניקת הזורמים, לא צריך ללמוד, כמו שאמרתי, משאבה שמתאימה לחברת חשמל, אבל כן צריך להעמיק במשאבה שמתאימה ללב. אם אני לומד את דינמיקה, אז אני לא צריכה להעמיק בתחום של אולי טרובינה של חברת חשמל, אני צריכה כן להתעסק בתחומים של מעברי חום, שבמעברים הזה שקורים בגוף האדם. אז העמקה היא מאוד... ממוקדת בדברים החשובים והמשמעותיים, וההבנה של הקשר ביניהם, והבנה של איך זה אחר כך יכול להוביל לפיתוח בהמשך, ודברים שנצליח, ולמחקר שהעתיד שלנו. כי בסופו של דבר צריך לדעת יהיה ללמוד לבד לעומק, בכל תחום שלומדים דרך אגב. היום, כמו שגם נאמר בעבר, היום תחומי הידע הם עצומים, קיימים כל מקום, צריך ללמוד להעמיק. זה מה שלומדים כאן, לומדים להעמיק בתחום שנדרש. אוקיי, שאלה שמגיעה מדניאל, האם אפשר להמשיך לאחר 4 שנים של התואר לעוד 3 שנים של רפואה כללית? זה לא 3 שנים, יש מסלול, הוא לא קשור אלינו, הוא לא קשור ספציפית לאפקה. יש מסלול שנקרא מסלול 4 שנתי ברפואה, שהוא מיועד לבוגרי תואר ראשון, שגם תואר ראשון מהנדסה רפואית יש לו יתרון לעומת תואר ראשון אחר, כי כבר יש הרבה מקצועות רקע, ויותר קל להשלים את הרקע הנדרש, יש כמה מקצועות מבחני השלמה לפני כן. יש לנו כמה בוגרים שכבר עשו את זה, אבל שוב, זה עניין אישי, מי שרוצה את זה, זה אפשרי. זה לא מסלול של אפקה, זה מסלול שקיים במדינת ישראל, מסלול שנקרא 4 שנתי לבוגרי תואר ראשון. הבנתי, והאם עוד שאלה שמגיעה, אני מניח שמכוונים כאן לתוכנית להנדסה רפואית ומדעי המחשב, האם מקבלים בסוף הלימוד 2 תארים, הנדסה רפואית ומדעי המחשב, איך זה עובד? המועצה להשכלה גבוהה הגדירה את זה כחוג לאחר תואר, הנדסה רפואית וחוג לאחר תואר במדעי המחשב, שזה בעצם... מקביל להגיד שיש דו-חוגי או יש
קוראים לזה שיש לך עוד תואר, תואר במדעי המחשב, אבל לא קוראים לזה ככה מבחינה פורמלית, כי ככה זה מוגדר על ידי המועצה להשכלה גבוהה. אוקיי, ועוד שאם כבר מדעי המחשב, אז באמת שואלים כאן כמה נוגעים בתוכנה בתואר, בתור אחד שפחות מתעניין בתוכנה, ההתחלה של התואר הזה טיפה מרתיעה אותי? כל התארים בהנדסה צריכים תוכנה, אז מי שנרתם מתוכנה, אז קצת צריך לחשוב אם בכלל מתאים בהנדסה. אני ככה שם את זה בצד, וגם יש הרבה אנשים שנרתעים מתוכנה, אני אומרת מצד השני, ואחרי שמגלים את התוכנה, הם מבינים שבעצם חבל שהם נרתעו, כי בעצם זה מרתק. זה לא, לא תמיד זה מה שחושבים. אז כל התארים בהנדסה צריכים תוכנה. הבסיס של תוכנה במדעים בכלל הוא מאוד מאוד משמעותי. בהנדסה רפואית צריך תוכנה, יש לזה שימושים מאוד נרחבים, יש כמובן את ההתמחות של מערכות מדעי הרפואיות, ושם זה יותר לעומק מההתמחות של מכניקה של מערכות פיזיולוגיות, אז יש לזה עוד יותר הדגשים. אוקיי, שאלה נוספת משרון, האם במהלך הלימודים ישנם ירידי תעסוקה, האם אתם עוזרים בשילוב הסטודנטים בתעסוקה? רק לפני ששרה תתייחס לזה, אני גם אציין שיש לנו בהמשך מפגש עם מנהלת מרכז הקריירה שלנו, זו שאלה שבהחלט אפשר גם לשאול שם, אבל בואי שרה תתייחסי גם את. שוב, בהמשך למה שענית, אז באפק יש מרכז קריירה שעוזרים בהכוון תעסוקה, זה לא בדיוק, אפקה לא מעסיקה או מתווכת עיסוק, אבל אם מתפרסמים מודעות, אז כמובן שולחים לסטודנטים וכו'. מה שכן, מה שהזכרתי קודם, מה שחזק זה שהרבה בוגרים מבקשים שסטודנטים ובוגרים של הרפואית מאפקה יגיעו אליהם, ואנחנו בהחלט מעבירים את המידע הזה, ומפיצים את הקשר, יש חיפוש כזה למועמדים ומועמדות. באמת, בוגר מביא בוגר, ואני עובר מאוד כאן... מאוד חזק, כן. אני עובר כאן לעוד שאלה של ריאן, באיזה שפה הלימודים מתקיימים? בעברית. יש, יש בכלל, המוצא להשכלה גבוהה ודרשה, וגם אצלנו את המיומנות של אנגלית היא מאוד מאוד חשובה, ולכן היא כן נכללת בתוך הלימודים בכל מיני היבטים, ורמת האנגלית היא מאוד משמעותית, כי אפשר בסופו של דבר, השפה והטרמינולוגיה בהנדסה רפואית בפרט היא באנגלית, מבחינת הנושאים והידע והמאמרים שצריכים לקרוא. אז בסופו של דבר מגיעים לידע ולרמה באנגלית טובה, וחייבים אותה, חייבים אותה אחר כך גם בשביל ההמשך. בוגר שלא יודע טוב אנגלית ולא יודע לקרוא מאמרים ולא יודע אחר כך לכתוב דוחות וכל מה שצריך באנגלית כמו שנעשה בתעשייה, אז יהיה לו קשה, יהיה לה קשה גם בוגרת להשתלב בתעשייה, לכן זה נושא מאוד משמעותי. אבל הלימודים עצמם, רוב ההרצאות, חוץ מאולי הרצאות בודדות, זאת אומרת, קורסים בודדים במסגרת. אוקיי, שאלה נוספת שמגיעה מאלון, האם יש אמת באמרה שהנדסה רפואית היא תחום מצומצם, ויש בעיה במציאת עבודה בתחום ביחס להנדסות אחרות, לדוגמה, הנדסת חשמל? שוב, מה זה נושא מצומצם? זה לא בהכרח הגדרה נכונה. זה נכון שחברת חשמל מעסיקה הרבה הנדסי חשמל. זה תחום שבאמת יש לו שוק שקשור לחברות גדולות שצריכות הרבה מהנדסים בתחום מסוים. זו הייתה הדוגמה. חברה הנדסה רפואית היא תחום אחר, שאולי אין בה חברות כמו חברת חשמל או תעשייה אווירית מהגודלים האלה, אבל יש בה המון תעשייה של חברות סטארט-אפ והייטק ותעשיות גם אפילו בינוניות וגם מתחילות להיות גדולות, שכל כך צריך מהנדסים והבוגרים צריכים ממש להחליט איך הם, זה נכון שלא כל אחד יכול למצוא עבודה בקלות, אבל זה נכון בכל תחום, אבל מוצאים ומגיעים להישגים מדהימים בבוגרים של רפואית, וכי השוק באמת צריך את זה. זה, זה, זה חשוב להבין שהחברות צריכות את הידע המשולב הזה, והוא לא ידע מצומצם בכלל, הוא ידע עמוק ונרחב ונדרש. אוקיי, אז באמת ככה בהמשך לזה, עוד שאלה שאנחנו מקבלים כאן, יש נתונים על כמה אחוזים מסיימים את התואר באפקה, אנחנו יודעים שזה 97%, אז ככה בואי באמת גם נתייחס לזה. כמה מסיימים את התואר מאלה שמתחילים, אני את הנתון הזה, אבל רוב הסטודנטים שמתחילים מסיימים, אני לא יודעת אם יש כאלה שפרשו.
שהוא בדרך מסיבות אישיות כן, אחרות, ומורשת, הוא בתנאי קבלה, ועומדים בקורסים, מקבלים אחר כך את ה... הכל, זה נקטע? זה נקטע, מסיבות? אבל תמשיך עם מקסימום, נחזור על זה תכף, בואי בינתיים, בואי תמשיך, תעניין לשאלה אני מחדש. אני חושבת שזה, אתה יכול לחזור עליך. כן, בטח, אז באמת שאלו על יש נתונים על כמה אחוזים מסיימים את התואר באפקה, אני התחלתי כן, דברי. כן, מה שהתחלת להגיד, זה הנתון הכללי ביותר, והוא פחות או יותר, אין לי נתונים מספריים אחרים. אני כן, אנחנו, מה שמעיפה בהדסה רפואית, אנחנו בקשר עם הרבה מהבוגרים שמגיעים, כמו שנאמרתי, גם לגייס בוגרים נוספים, וגם לבוא ולראות את ה... ולבקר אצלם, זאת אומרת, יש אצלנו גם במסגרת הלימודים, אנחנו מבקרים במקומות שהבוגרים כבר עובדים, ורואים אותם מה הם עושים, וזה מסקרן ומרתק, ואין לי, אין לי את מילים להגיד על זה, אני את המספרים, אבל אין לי, סליחה, סורי. אוקיי, עוד שאלה שאנחנו מקבלים מדניאל, האם זה תואר בינלאומי? בהחלט, גם, תואר BSc, תואר בוגר, יש סטודנטים גם שלנו שהמשיכו אפילו בחול בקורסים, בתוארים מתקדמים, וגם עובדים, עבדו בחול, גם, זה, גם יש דברים כאלה, בהחלט. Okay. סטודנטים שעוברים מכאן ללמוד תואר שני במוסדות אחרים. בארץ ובחול, מעולה. בארץ ובחול. יש לנו עוד שאלה מיובל, האם ידועה כבר מערכת השעות לסמסטרים הקרובים? שנת הלימודים תשפ"ג, עדיין אין מערכת לימודים. אפשר להסתכל, יש מערכת לשנה הזו, לסמסטר הקרוב, אבל... אפשר לראות. זה כן, סמסטר... אפשר... כן, זה סמסטר. אני לא יודעת איך אפשר לראות את זה, אבל יש תוכנית לימודים. אפשר לקבל קווים כלליים באתר, וגם אפשר לפנות ליועצים שלנו, שבטח יכולו לתת הכוונה יותר מדויקת. עוד שאלה שמגיעה מריאן, איזה תואר יש למתרגלים בהנדסה הרפואית? תלוי, יש... תראי, יש הרבה קורס, הקורס, התוכנית של הנדסה רפואית זה תוכנית של 4 שנים, והיא מורכבת מקורסים בשנים הראשונות בעיקר של פיזיקה ומתמטיקה, ובהם יש מרצים מתואר דוקטורט, שהם דוקטורים ומתרגלים מתואר שני בדרך כלל, בהמשך בקורסים שהם כבר חלק מתוכנית הלימודים רק של רפואית ושהם לא... מקצועות הליבה, אז מרצים בדרך כלל הם דוקטור, והם חלקם גם מתרגלים בקורסים, וזהו, פחות או יותר יש סגל ברמה מאוד גבוהה. גם ניסיון בתעשייה, ובאמת שאלה נוספת מיובל, האם לרוב מדובר בלימודי בוקר וערב? או שאפשר גם לדעת? בהדסה רפואית, תוכנית הלימודים היא לימודי בוקר. לימודי אבל בו. הלימודים יכולים להימשך עד שעות קצת יותר מאוחרות, אבל זה לא נחשב לימודי ערב, זה נחשב לימודי בוקר. בוקר, מסלול בוקר, אוקיי. שאלה נוספת מדניאל, שאולי גם יוכל לחדד אותם, יש עזרה בלימודים? כן, זה יש, אפשר אפילו לקבל, יש דרך הדיקנת לשמוע... דרך הדיקנת, יש מפגש עם הדיקנית הסטודנטים, עם קרן, אם יש משהו יותר קונקרטי, תכתוב וננסה לעזור, שוב, גם את זה אפשר להפנות ליועצים. אבל בהחלט יש. בהחלט יש, יש לנו פה מערך מאוד נרחב של עזרה לסטודנטים. עוד שאלה שאנחנו מקבלים, מאיזה שנה נוגעים כבר בקורסים של הנדסה רפואית באופן רחב? קודם כל, בשנה הראשונה כבר נפגשים בקורס ייחודי לרפואית, וכדי לטעום ולהבין במה מדובר, אבל משנה שנייה נכנסים לקורסים בהנדסה שקשורים להנדסה רפואית, ובשנה שלישית ורביעית זה ממש כבר התחום העיקרי של הלימודים שזה מה שעוסקים בו. כולל בשנה השלישית, זה כבר הבנתם ממקורות אחרים, יש מתחיל באמצע, בסמסטר השני של שנה שלישית מתחיל עם פרויקט הגמר, שמתמשך למשך שנה, סוף, כאילו מסוף, מאמצע סוף שנה שלישית, עד אמצע סוף שנה רביעית, והוא הנדסי כמובן פרופר. אוקיי, שאלה נוספת מיובל, כמה ימים בשבוע לומדים, כמה סמסטרים?
תראו, זה משתנה. הלימודים באופן הכללי מוגדרים בחמישה ימים, אבל משתדלים לבנות, בשנים הראשונות המערכות בדרך כלל באמת נפרסות על 4-5 ימים, זה תלוי במערכת, קשה, יש הרבה אילוצי מערכת. בשנים היותר מתקדמות, שלישית ורביעית, במיוחד רביעית, משתדלים לנסות לבנות מערכת אם אפשר, שמאפשרת יום או יומיים, ולפעמים אפילו שלושה, זה תלוי בתוכנית בהתמחות ובאילוצים, ואפשר כבר בסוף שנה שלישית ושנה רביעית להשתלב בעבודת סטודנט בתעשייה, וזה שהרבה מהסטודנטים באמת עושים. אוקיי, אבל לימודים אנחנו... הם לימודים מלאים. אוקיי, אז אנחנו לקראת סיום, אז באמת לגבי עוד שאלות שיש, ככה אני אנסה לענות עליהן בזריזות, האם אפשר לעבור להנדסה רפואית מהנדסה אחרת במהלך השנה? אפשר, צריך לראות אם, עומדים בתנאי הקבלה, כמובן שזה תנאי הקבלה של הפקה, אז בדרך כלל זה אפשר, כי של ההנדסה, זה אותם תנאי הקבלה, אבל צריך יכול להיות שצריך, זה תלוי ב... ציונים, וזה תלוי בהישגים ודברים שצריך להשלים, אז צריך לבדוק את זה. אבל כעקרונית אפשר לבצע את המעבר הזה. אוקיי, בסדר גמור. ואיפה עוברים את הפרקטיקה? הפרקטיקה זה מי קודם כל הלימודים עצמם הם כבר פרקטיים, והפרויקט ההנדסי הוא הפרקטיקה של כל אחד ואחד, וזה בהתאם למה שלומדים. אבל בסופו של דבר, הפרקטיקה היא כאשר מתחילים לעבוד, או בתפקיד של משרת סטודנט בסוף הלימודים, סוף שנה שלישית, שנה רביעית, וכמובן כבוגרים, אבל זה לא חלק, הפרקטיקה היא לא, זה לא כמו תואר ברפואה שעושים סטאז', או תואר בעורך הדין שעושים שנה פרקטיקום, זה לא אותו דבר. אוקיי, דוקטור שרה נפתלי, תודה שהיית וענית כאן על שאלות, ותודה גם לכם שצפיתם. היועצים שלנו זמינים לכל שאלה שלכם, ואפשר לפנות אליהם דרך עמוד האירוע. תודה רבה לכולם, בהצלחה, ונשמח לראות אתכם. תודה רבה. תודה.